ענת שפרן אור, אתה לא חייב להיות דווקא חולה, זקן, בסוף הדרך, קרוב למוות, כדי לערוך בדק בית, כדי לשנות. קחי אותי לאמצע החיים. כן, אני קוראת לזה גיל ההתבגרות השני. זהו שלב בחיים שהוא באמת מאפשר הזדמנות לסיכום ביניים ולחשבון נפש לגבי המחצית הראשונה, וגיבוש איזושהי התנהלות לגבי המחצית הבאה. גם גברים וגם נשים חווים את האמצע החיים. נכון שאצל האישה הסימנים הפיזיים הם הרבה יותר מובהקים, כמו הפסקת המחזור החודשי, מה שגרם לכינוי האומלל גיל הבלוט. אבל אמצע החיים זה הרבה מעבר לשינויים הפיזיים. זה קודם כל הגיל שבו הילדים שלנו עוזבים את הקן. או שאם הם לא עזבו והם צעירים יותר, אז הם בעצמם עוברים גיל התבגרות, שנפגש עם גיל ההתבגרות שלנו ההורים. ההורים שלנו הם אנשים שהזדקנו, שאולי זקוקים לטיפול, ואז אנחנו צריכים להיות ההורים של ההורים שלנו, ואם הם הלכו לעולמם, אז אנחנו צריכים להיות כבר ההורים של עצמנו, שזאת טלטלה מאוד מאוד קשה. זהו תיק בלשון הצעירים. זה תיק, והתיק השלישי הוא הזוגיות. הזוגיות שכבר אתה חי 20, 30 ויותר שנה, זוגיות שינתה את פניה, ואם אתה לא ניצלת מהמצב הזה של השחיקה שהוא נחלתם של רבים, אז מה אתה עושה? כל זה גורם לאנשים, מה זה אמצע החיים? היום אומרים שזה גילי 45-65, וכל הזמן הגיל הזה עולה עם עליית תוחלת החיים. אז האנשים האלה מוצאים את עצמם עושים בדק בית, שלעיתים הוא דרמטי, כפי שאמרתי, כפי שאני גירושין, עזיבת מקום עבודה, ולעיתים הוא שינוי במינון, באינטנסיביות, בקצב ובסדרי העדיפויות. בספר של צרויה שלו קראת את ספרה החדש המקסים שארית החיים? שם הגיבורה העדינה היא בת 45, היא מרצה להיסטוריה, היא לא סיימה את הדוקטורט שלה, היא החמיצה קריירה אקדמית, ויש לה בת אחת, ניצן, שנמצאת בגיל ההתבגרות. ודינה מרגישה שהבת שלה מתרחקת ממנה, מתנכרת לה, וגם בעלה גדעון, הוא צלם, הוא עסוק בעבודה, הוא לא באמת נוכח בחיי הרגשיים והפיזיים. ומכיוון שהספר כתוב במתכונת של זרם התודעה, אז אנחנו מצליחים ממש לחדור לתוך העולם הפנימי של דינה, על המחשבות, הפחדים, החלומות, האכזבות, התקוות. ויש לנו קטע מאוד יפה בעמוד 18, מניין מגיח פתאום הרגע הזה שבו מופר האיזון בין הזיכרונות למשאלות. איש לא הכין אותה אליו, לא הספרים ולא העיתונים, לא ההורים ולא החברים. האם היא היחידה עלי אדמות שחשה כך בשלב מוקדם כל כך של החיים, וללא כל אסון נראה לעין? הראשונה שחשה כי כף המאזניים שעליה מונחים הזיכרונות עולה על גדותיה, ואילו קערת התקוות קלה כנוצה, ומכוונת כל כולה לשיבתו של דבר אשר היה. הרעיון הזה של זיכרון הוא זה שמעורר את חשבון הנפש. כל הזמן חוזר גם בסיפור פשוט, גם במה שנשאר וגם ביצירות אחרות. ואז היא חושבת כך, איזו ילדות מוזרה, דינה אומרת, נרתעת למשמע קולה בחדר הריק מהאדם המוקף בזכוכית. איזה גיל מוזר, גיל הבלוט של ילדות בלי תקווה, שמיים בלי ירח. לכאורה, מעולם לא הייתה קרובה כל כך לימי ראשית חייה, כשהגוף עוד צר וחתום והנפש עוד לא התעוררה. מסתתרת בודדה וכמעט אדישה בתוך קונחייה, מאזינה לצלילים כמוסים, אינה כרוכה עדיין בשום נפש אחרת באותה לפיתה מחיה ומכאיבה. האם בשם אנחנו אמורות לשוב איתוה? בשארית חיינו, בשארית כוחותינו, אחרי המאמץ האדיר של הקמת המשפחה והטיפול בה, אחרי שילדינו גדלו ועלינו זקנו והורינו הלכו לעולמם, לשוב אל אותה הוויה בוסרית, אנוכית ומכונסת, לחבוש בדממה את פצעי הבגידות שנפגדנו והנטישות שננטשנו, חופשות ומתירות, מתירות וחופשות. אבל בילדותנו אחזנו בין זרועותינו כדור פורח, כדור גדול ומריב של עתיד, ואילו כעת ידינו ריקות, ונדמה שבבת אחת זה קרה. תוך חודשים ספורים מתפורר עתידנו והתפזר כאפר. עכשיו, מה שמעניין זה שמתוך תחושת הריק הזאת, היא מתעטלת בין שתי אופציות. האופציה האחת זה המחשבה על אותה אישה שתלתה את עצמה בעקבות שינויים הורמונליים של אמצע החיים שגדעון סיפר לה, וזה כל הזמן נושף בעורפה, לבין התשוקה שהולכת וגוברת והופכת להיות ממש אובססיבית לאמץ ילד, כדי שהוא יחיה את מה שקיים.
עכשיו, הבת ניצן והבעל גדעון מתנגדים בתוקף לאימוץ ילד. לבסוף הוא נלווה אליה לרוסיה, ודווקא מי שתומך ברצון הזה לאמץ ילד זה אחיה אבנר, שהסיפור שלו משלים ומחדד את הסיפור שלה, וגם של אימם הגוססת העוזה חמדה. עכשיו, אבנר פגש בבית החולים שבו אושפזה האימא זוג מאוהב. והמפגש הזה גרם לו לטלטלה שממנו הוא יצא בעצמו לבירור עצמי, לחשבון נפש לגבי ההחמצות שלו באמצע חיים. הוא גידל קרס, הוא התרחק מאשתו ומילדיו, וגם העיסוק שלו כעורך דין שנאבק למען זכויותיהם של הבדואים, הוא מוצג באופן אירוני, משום שמאבקים חסרי שחר הם לא נושאים פרי. ואז במסע הזה של חשבון הנפש הוא מבין שהוא לא יכול יותר לשאת את נישואי הפשרה שלו לאשתו. הוא עוזב את הבית וחוזר לבית ילדותו. עכשיו, דינה לפני הנסיעה לרוסיה קיבלה את התמונה של הילד שהיא עומדת לאמץ. וכשהיא פוגשת אותו בפעם הראשונה, כשהם כבר ברוסיה, היא רואה אישון מפוחד ופגוע. זאת אומרת, זה כבר לא הילד שהיא פיללה לו. עכשיו, היא מקבלת איזושהי הודעה שיש לה טלפון מישראל ויוצאת החוצה מהחדר. וכשהיא שבה אליו, היא רואה את גדעון יושב ומעיין בספר עם הילד. ואז בפסקה האחרונה אנחנו קוראים כך: ברכיה רוטטות כשהיא מתקרבת עליהם. נדמה לה שעל גשר דקיק היא פוסעת. תנועה לו זהירה אחת ותיפול לנהר. לאט לאט תפסע, וכשתגיע אליהם תאמר בקול חרישי, כדי לא לצייר את הילד: אמא שלי מתה. וגדעון יגיד: אני יודע, ותניח את ידה על הראש הגזוז והמושפל ותאמר: נקרא לו חמדת. ענת שפרן אור, עד כמה אמריקן ביוטי, ורבים זוכרים, עד כמה זהו סרט שעוסק בכל הסוגיה הזו של אמצע החיים. אני חושבת שזה באמת הסרט שמציג את הנושא הזה בצורה הכי מובהקת. זה אמצע החיים? זה ממש אמצע החיים, למרות שהסרט הוא סרט משנת 99, אז הגיבור שלנו בן 42, אז הוא קצת צעיר, אבל לסטר באמת בתחילת הסרט מרגיש כל כך חסר משמעות, ריקנות, בנתק מאשתו, מביתו המתבגרת, וממש כמו בשארית החיים, מתוך אותה תחושת כישלון יש את התשוקה הזאת של גם בחיים, it's now or never, תורי לקבל, מי יודע אם מספיק. יונג דיבר על זה שאנחנו במחצית הראשונה של החיים שלנו, אנחנו נותנים איזושהי מסכה כדי להיות בסדר עם החברה. אז אנחנו צריכים להקשיב להורים שלנו ולמורים שלנו ולבני הזוג שלנו ולמעביד שלנו, ומגיע איזשהו רגע, הצל, שבאמצע השנים הוא דורש להוציא החוצה את מה שהדחקנו, את הרצונות הכמוסים שלנו. וגם אריקסון היה הראשון שדיבר על משבר החיים. הוא חילק את חיי האדם ל8 שלבים, ואחד השלבים הוא אמצע חיים, שבו אתה צריך לעשות בחירה בין שתי אפשרויות, בין קיפאון לבין פוריות. זה בעצם בין עשייה לאי עשייה. אז נחזור ללסטר. לסטר מתחיל לפנטז על אנג'לה, חברתה של ביתו, בגיל של הבת שלו. הוא מתחיל למרוד, הוא לוקח מריחואנה, הוא עושה כושר, הוא עוזב את מקום העבודה שלו, מחפש להיות ראש קטן, מתחיל לעבוד בתור עובד במסעדת ג'אנק פוד, והוא רוצה להיות מה שהוא היה בצעירותו, בנעוריו, כי הנעורים כאן מוצגים כתקופה שאתה חיית לפני שהחברה קלקלה אותך. ובסוף הסרט הוא נורא, ואז חייו חולפים ביעף מולו בשניות האלה שלפני מותו, והוא כמו כמת חי, והוא אומר על עצמו כך: יכולתי להתרגז כהוגן על מה שקרה לי, אבל קשה לכעוס כשיש כל כך הרבה יופי בעולם. לפעמים זה כאילו אני רואה את כולו בבת אחת וזה יותר מדי. ליבי מתמלא אז כמו בלון שעומד להתפוצץ, ואז אני נזכר שעליי להירגע ולא לנסות להיאחז בזה. ואז זה זורם דרכי כמו גשם, ואיני יכול לחוש דבר מלבד הכרת תודה על כל רגע ורגע של חיי הקטנים והטיפשיים. בוודאי לכם מושג על מה אני מדבר, אל תדאגו, אתם תדעו בבוא היום. אז כן, זאת הסערה הזאת שבסופה יש השלמה ושלמות. יש לנו עוד כל כך הרבה תחמושת בקנה, אבל השעון, אנחנו צריכים ממש להתחיל לסיים. ענת, למסע הזה יהיה סיום אופטימי? כן, למסע הזה יש סיום אופטימי בוודאי. כפי שאמרנו, לא צריך לחכות, להיות חולה, לא צריך לגסוס, לא צריך לחלות בשום מחלה. החיים באמת יפים, האושר נמצא מעבר לפינה.
ואם רק נתבונן בעצמנו ונעשה את התהליך הזה שבו אנחנו נהיה מודעים ליחסים שלנו, אנחנו לא רק נרוויח יחסים תקינים עם הסביבה, אנחנו נרוויח קודם כל את עצמנו. זה לא יוביל קצת לכאן ועכשיו, איזה ניהיליזם של תן להשתזף, תן להיות דיוגנס בחבית וזהו זה? אני לא חושבת. אני חושבת שזה חיים עם מודעות מצד אחד לאפשרויות שהחיים מזמנים, אבל כל הזמן עם יד על הדופק, האם אני אדם טוב, האם אני מקיים יחסים רגשיים, עשירים ומעשירים עם מי שאני אוהב ועם מי שאני פוגש בדרך. חשבון נפש על ענייני חשבון וסוגיות נפש בין כסה לעשור, איתך המרצה וחוקרת התרבות ענת שפרן אור, ועד כאן השעון אומר את דברו מה לעשות, אז נשמור אותך מושת גם לעת אחרת. תודה רבה לך, תודה גם לגיא בן וייס שהקליט, כאן רם תדמור הנפרד מכם לברכת שנה טובה. הרוח נושבת בחריגים, וריחות בסמים נפוגים, וחולפים מועדים וחגים, מועדים וחגים. עובד האילן בקרה אפעלן, וענן מצמח שערו וטלטלן, והזוהר שהוצק בו נחבא בשולב. זוחלים ועולים מן הארץ מחשקים, והופכים הנהרות עזים ועמוקים, ושמונה הנרות במנורה נדלקים, והאור לא נמצא אלא טיפה מזהירה, ואין חום עוד בארץ זולתי בבארה, ואין זוהר מתאבך זולת במנורה. והרוח נושבת בחריגים, וריחות בסמים נפוגים, וחולפים מועדים וחגים, מועדים וחגים. והתכלת השקטה צחה מחלב, והאור מתענג על מעלליו, והכסף הקר נהפך לזהב, ואדמת הגבעה כנחושת אדומה, וענפי האילן אדומים בחמה, וברוב תאווה שואפים את חומה, וקני סוף ברוח נעים ושורקים, ועלי העצים עגולים וירוקים, ומי נהרות מרעידים ומפקים